מר בוביצ'ק, מר בוביצ'ק, מר בוביצ'ק, לאור מה שקרה, ולמרות שלא הכרתי את אמך המנוחה, החלטתי לבוא להלוויה שלה. רק באיזו שעה הלוויה, מר בוביצ'ק? בארבע. איפה נפגשים? באיזה בית קברות? או שיוצאים מבית חולים? איזה בית חולים? רגע, באחרונה בכניסה לבית קברות או ביציאה מבית חולים? תהיה הסעה מאורגנת? יהיה מקום גם בשבילי. אין לי רכב. לנסוע באוטובוס ישירות לבית קברות? באיזה מספר? ומאיפה הוא יוצא מהתחנה המרכזית? כל כמה זמן יש לשם תחבורה? ואיפה בדיוק מחכות לכם? ליד השער או ליד הקבר? ליד הקבר. איפה הקבר? ליד השער? יש שער אחד? או אולי ליד הגדר? ואם ליד הגדר, באיזה צעד? ההלוויה תתקיים גם בגשם שוטף. אם לא, איך יודיעו לי? אני אחכה שם בגשם? כמה זמן לחכות? יש שם בכלל סככה? אולי תטלפן לשם להודיע לי על ביטול? יש שם טלפון. משרד בית הקברות, בטוח גם בארבע. או אולי לטלפון ציבורי. או שאולי במקום שאתה תטלפן אליי, אני אטלפן אליך! אני אטלפן אליך. אני אטלפן אליך. לאן לטלפן? לחדר מתים בבית חולים? איזה בית חולים? יש שם טלפון בחדר מתים? אתה תהיה שם ליד הטלפון? ייתנו לך לחכות ליד הטלפון? אתה לא תפריע? אתה תהיה בכלל מסוגל לענות לטלפונים או שתהיה שקוע באבל, מר בוביצ'ק? אולי יהיה מישהו על ידך שיענה לטלפון? אבל מי? יש לך קשרים בבית חולים? מי יענה במקומך לטלפונים? דודתך, שרציה וכל המשפחה? איננה. אולי אני אסע איתך? אולי אני אחכה לטלפון? אני אענה לטלפון? אני אענה לטלפון. אני אענה לטלפון. אבל אם יהיה שם בבית חולים, איך יהיה גם בבית קברות? אם לא יהיה בבית קברות, ולא אטלפן מבית קברות, בשביל מה לי לחכות לטלפון של עצמי בבית חולים? אז באיזה צד של הטלפון אתה רוצה שיהיה בו בוביצ'ק? בצד של בית הקברות או בצד של בית החולים? או שאולי הטלפון בכלל מקולקל? אני אסע איתך. Thank you.